מה המצב? אני יוני אטינגר, אנחנו עושים קייטנות, בין השאר, אנחנו, זה אני, יש לי את העוזרים שלי, אני מלמד סקייטבורד מאז ומתמיד, את הקייטנות שלנו, המדבקות הכיפיות שאשתי עשתה, איזה כיף. בגדול, מה שאנחנו עושים בקייטנות זה גם עושים צחוקים, כן? ואז הוא אומר לה, גברת, אני בחגך חי, ברחוב השני! איזה מצחיק. אנחנו גם מלמדים טריקים. זה נכון. זה הכל, גוף אחורה, מההתחלה. אם זה טריקים, או בפארק, גם בפארק. בגדול, מה שאנחנו באים, באה קייטנה, אנחנו לא באים להעביר לכם את הזמן ולעשות צחוקים. אנחנו באים ללמד סקייטבורד, זה לא להעביר לכם את הזמן, אנחנו רוצים באמת ללמד. ובשביל לבוא לקייטנה שלי, אתה צריך לדעת שאתה הולך לעבוד קשה, בשבילך, תלמד יותר, אז יהיה די כיף. גם עושים תחרויות, כל מיני תחרויות, גם בפארק, סקייטבורד זה ספורט, אתה צריך לעשות את הכל. אפשר לדבר איתי או להיות סאבסקרייב בפייסבוק, יש שם להראות את הדברים שאני מעלה, בדרך כלל אני עושה אותם בחופשים, אם יש חגים או משהו, או חופש הגדול, אנחנו נפרסם את זה עוד, ובכיף, ילדים תמיד נהנים, תראו איזה כיף, קבלים פרסים והכל. אז מה שאנחנו מלמדים גם זה מהבסיס, מהדבר הכי נמוך, רק לעמוד על סקייט, רק להתחיל את הטריקים הראשונים, ואו להתחיל את הטריקים הגדולים יותר, כי אנחנו פה ללמד מההתחלה ועד הסוף, שאין סוף, זה כל היופי בסקייטבורד.